מסביב למדורה, ריקוד מעגל, פנים אל מרכז המעגל, מתחילה רגל ימין. פתח סכל מצד אל צד, 5, 6, משקל, משקל. מים, מים, 3, 4, סכל וסיבוב 4. לקטע הבא אני קוראת הקטע החוזר, יותר מאוחר הוא יחזור על עצמו. רגל ימין פנימה, ימין, שמאל, ימין, ענף. מים, מים, 3, סגור, ואני גם עולה על ימין. עלה, 2, שמאל, ימין, שמאל, נקודה, סיבוב 4. הצידה לאחור, הצידה סגור. הצידה לאחור, הצידה רקיעה. חלק שני, פנים עדיין אל מרכז המעגל, אני מסתובבת אל הימין. סיבוב 2, חילוף 4, סכל ו. סיבוב 2, חילוף 4, סכל ו. ריבוע 2, 3, 4. הקטע החוזר פנימה, רגל ימין. 1, 2, 3, ענף. מים, מים, 3, סגור. עלה, 2, 1, 2, 3, נקודה. סיבוב 4. החלק השלישי, אני מתחילה רגל ימין כפיפה לאחור. כפיפה לאחור, ימין, שמאל פנימה. סיבוב 2, 3, עלה. שמאל, ימין, שמאל, עלה. הצידה לאחור, הצידה חכה. הצידה לאחור, הצידה חכה. משקל אל הימין, משקל אל השמאל, סוף הריקוד. אני יוצאת בשני שני סיבובים החוצה. סיבוב 2, 3, 4. אני אראה את הקטע, את החלק השלישי, שוב עם פנים אל המצלמה. רגל ימין לאחור, כפיפה לאחור, ימין, שמאל. סיבוב 2, 3, עלה. שמאל, ימין, שמאל, עלה. הצידה לאחור, הצידה חכה. הצידה לאחור, הצידה חכה. משקל אל הימין, אל השמאל. סיבוב 2, 3, 4. סוף הריקוד. סיפור של הדרום.